ספר סיטה הוא המקום להגשים את החלום שלך וללמוד איך יוצרים אופנה. בבית ספר סיטה כל אחד יכול להגשים חלום וללמוד איך לייצב, לבזור, לתפור בגדים מכל הסוגים. זה הרבה יותר פשוט להגשים את החלום הזה כשלומדים בקבוצה קטנה עם מורה צמודה ובלי חישובים מסובכים. שיטת סיטה מאיטליה מאפשרת לך לייצר אופנה בצורה פשוטה, מהירה ומדויקת. תגשימי את החלום שלך.